מה המצב, בני אנוש? מה מתרחש? מה מתלחש? מה על המים, מה על האוויר, מה על האדמה, מה על האש? תפוח אדמה לוהט. תפוח אדמה לוהט. הקוסם פה מלהטט. כת גילה, שתות החודשץ, אהו היו, אהו אבא שלך. שמעו, מה שורדתי את הזקן ההוא? התחיל לצמוח לי זקן חדש. אז ככה, מסימן מחזוריות ומעגליות. אני שואל את עצמי, גומביאל, מה נסגר? ואני שומע תשובה כנה, תשובה פנימית שאומרת לי, מה שנסגר זה השבוע. אין לי מושג איזה יום היום כבר. יש לי הרגשה שיום ראשון, אבל לא, בעצם יום שישי. לפני 3 ימים היה חג העצמאות. ונאמר, אתה היה פסח, אתה זוכר? היה פסח. אחרי זה היה אחרי פסח, אחרי זה היה אחרי אחרי פסח, ואחרי זה היה אחרי אחרי עוד קצת של פסח, ואז היה טה-טה-טה-טה, יום העצמאות. והנה שבס, שבס קודש. מה אומר ומה אגיד? טוב לחזור לשגרה. בהתחלה זה קצת, אבל אחרי זה מסתדר. שיהיה לכם גוד שבס. צורות טובות. ותהנו. כאן ג'ומביאל מחזיר את השידור לעמדת השיגור.